בהרדווג'אסנה, וריאציה שבה כפות הרגליים פתוחות, אנחנו מול המסעד, שבו, משכו את המסעד אליכם, הזדקפו לאורך ולרוחב. הביאו את כף היד מעבר למסעד, ואת היד המקבילה יחזו בכיסא מאחורי עצם הזנב, יתארחו והתפתלו לצד אחד. שבו בתנוחה בין חצי דקה לדקה, ואחר כך בצעו לצד שני. אנחנו יושבים באופן כזה שחלק הפנימי של הברך הוא מעל העקבים. היד היא מאחורי עצם הזנב, אוחזת בכיסא. גם כאן המרפק כפוף, כאן המרפק כפוף. השכמה השמאלית נפרסת ובאה פנימה. אנחנו שומרים לא להישען אחורה, כתפיים מעל האגן, ויוצרים את הפיתול לצד אחד, ואחר כך גם לצד שני. צריך לראות שהראש לא בא קדימה, אלא הוא המשך לעמוד השדרה, וליצור את הפיתול. זה הכל.